חנוכה, 2012, 100 שערים, ערב, חושך, בקושי רואים, מעיל של חורף ירושלמי, מכנסיים ארוכים. בחור חרדי עובר מולי ברחוב, מסתכל מרחוק, ואז מסתכל מקרוב. פרוצץ, אימי רחובותינו, צועק וממהר לעזוב. אני גרה בירושלים כבר לגמרי רגילה, במיוחד בקיץ, במיוחד ברכבת הקלה. לא עובר שבוע בלי גידוף או כללה. ואני נזכרת שפעם, כשהייתי צעירה, גרתי קצת במנזר בסין, מתוך בחירה. מעט רכוש, צ'ופסטיקס וקערה קטנה לאכול ולשתות. בודהות מכל עבר ומחשבות על דתות. גונג בחמש בבוקר ושגרת אימונים. טאי צ'י, צ'י קונג, קונג פו, עם סינים, בלי חשמל, ברז אחד למקלחת, ועוד אחד לשתייה, באמצע היער, שירותי בול פגיעה. ויום אחד, יצאתי מהמקלחת הקרה, ולבשתי חצאית, בכלל לא קצרה, הרבה מעבר לברך, כמו תלמידת אולפנה. ופתאום, קלטתי שינגמינג, שעבר שם בלי כוונה. הוא רץ אליי בבעלה, ואני שואלת אותו מה קרה, והוא אומר לי שחצאית זה יותר מדי סקסי, הוא מבקש שיחליף למכנסיים במהרה, לפני שזה יחולל במנזר שערה. ואני פתאום מתחילה לצחוק, והוא עומד מולי נבוך, מעדיף לשתוק, ואני מנסה להסביר במנדרינית שבורה וקצת אנגלית, שבדת שלי היהדות זה דווקא צנוע מאוד ללבוש חצאית, ושיש כמה מקומות בישראל בהם דווקא מכנסיים גורמים לאנשים להיבהל ולקלל. חודשיים אחר כך, הונג קונג, סמינר יהדות, שוב הישראל, אותה חצאית, שלום, אתה בחורה מקריית ארבע? הרבי שואל. ואני שוב צוחקת, לא דווקא מקיבוץ של השומר הצעיר, חילוני מאוד, אבל חינכו אותי להתייחס בכבוד לכל מקום שאני בו מבחירה, וכאן במודע אני במקום עם הדרה. ואז הבחורה מקריית ארבע מגיעה, בלבוש צנוע, שורץ וגופיה. מסמינר היהדות יצאתי עם הרבה תובנות, בעיקר חיזוק החילוניות שלי והאמונות, בערכים לאורם גדלתי, שוויון ואמונה באדם, בלי אלוהים ועם כבוד לכולם. פאסט פורוורד, 2014, אוניברסיטת תל אביב, מרצה חרדי חביב, מדבר על מעמד האישה ביהדות, אמירות בגנות האישה בספרות ההלכה. ברוך שלא עשן אישה ונשים דעתן קלה, המרצה מסביר שזו בדיחה. זה נאמר בחצי חיוך, בטח, חושבת לעצמי, אישה שדעתה קלה תבין שזה בכלל הפוך. נמשיך? בנישואין אין שוויון, האיש קונה אישה, וברור שהיא לא יכולה לקבל שום ירושה. אבל גם ביהדות יש לנשים בחירה, והנה דוגמה שאת זה מסבירה. לאיש אסור לאנוס את אשתו. אז היא יכולה לסרב? כן, היא יכולה לסרב. ומה אם היא משתמשת בזכות הסירוב? כן, גם הזכות הגבר זה יותר חשוב. הוא יכול להכריז שהיא מורדת, כי לסירוב לאנס יש השלכה. ומה הלאה? מגורשת, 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 והכל לפי ההלכה. אין סוף הסברים והצדקות, אבל את הנשים בכיתה הן לא משכנעות. לדעת המרצה אין כאן בכלל פגיעה בשוויון. באוטובוסים? זו לא הדרה, זו הפרדה. מרצון, ויכוחים עקרים והרבה הסגברה, חברות וחברים, זו הדרה. פאסט פורוורד, ספטמבר 2021, קיבוץ רמת השופט, יום הכיפורים. מחשבות על דתות ואורח חיים. חיה בקיבוץ של השומר הצעיר, בלי דת ובלי אלוהים. בשבילי, היהדות היא מסורת, בלי כל הדברים הרעים. חושבת על סין, הונג קונג וירושלים, על כללות ובעלה חצאית ומכנסיים, ועל איך זה שבדת תמיד צריך לכבד לצד אחד, לוותר על העצמי,
לעמוד מושפלת, מאחורה, למעלה, בצד. ומה עם כבוד לאמונות של חילונים? כאן אצלי בבית, מציינת את יום הכיפורים. הרצאה על חשבון נפש, עם כיבוד ושתייה חמה. חשבון נפש חילוני, ממש כאן ברמה. וגם כאן בקיבוץ, אל תשירי וגם אל תעלי לתורה, ובוודאי שלא תשבי לידי בשורה, והכל לגמרי מבחירה. נכון, זה שטח ציבורי, נכון, זה ממומן מכספי מיסים, אבל מה אכפת לך לוותר על ערכים? במעמד האישה ביהדות הוא ברור, אשת חיל, שבי בשקט, מאחורי מחיצה, ביום כיפור. בקהילות דתיות אולי זה מקובל, בקיבוץ נשים הן שוות, בלי אבל. בית כנסת אורתודוקסי זה לא בשבילי. הדרת נשים בקיבוץ שלי, אני רוצה לגדל את הילדות שלי במקום בו הן יודעות שהן שוות ויכולות הכל. שבשום פנים ואופן בקהילה שלהן לא יסתירו אותן מאחורי מחיצה כבדה ועוד יסגבירו להן שזו לא הדרה. זו בסך הכל הפרדה. רב תרבותיות היא מאוד חשובה, ובבסיס שלה עומדים ערכים של קהילה. אז בפעם הבאה שמתחשק לפגוע בשוויון מגדרי, בבקשה לא בבית ספרי. יש מספיק קהילות ומספיק מקומות, בהם זה לא פוגע בערכי המקום וברגשות. כן, גם לחילוניות יש פרות קדושות. ואולי הגיע הזמן להדכן את התקנון, ולקבוע איסור הדרה בקיבוץ, בכל זמן ובכל מקום.